אל תישארי לבד, אז אי אולי תמצאי את מי שהיית מזמן במקום רחוק מכאן, רחוק לרגע מסתיר תמונה מהחיים שלנו פעם, שיר ישן שמסתיר שאולי עוד לא יפה. 2500 וישינסקי מטרו אופובוס ste skušali premagati na sobotnem, torej za pot okrog Košute, ki ima kar 6 velikih samostojnih vrhov. Zjutraj, cilj pohoda, skupnost, razgledi in drugi. Poštevni poti pa vam bodo zavetje in okrepčila. Združavno najširšo točko Slovenije in se oglasili še pri porabskih Slovencih. Trikrat dvojni ve pika park v zdaj goričko pika רגע אחרי לידת ביתה הבכורה, היא מוציאה אלבום שני, הפעם בעברית, ומגיעה לשוחח על העבודה המשותפת על האלבום עם בן הזוג, למה היא לא מוכנה יותר לשחק בסצנות רומנטיות, ומה היא חושבת על מרינה של כוכב נולד 5. אז היו באמת הרבה שנים שהייתה לי איזו סלידה או רתיעה ממנה, ועם השנים יש בינינו יותר כבוד. היום אני כבר אין לי צורך להתעניין ממנה, אבל זה שתנו לי מאוד מאוד בטחית. אני חושבת, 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 אני חושבת